כמה יש, כמה יש. לא יותר מדי, לנו קצת זה עברת כבר את ה... זה המגף. זה המגף. לא, לא, לא. All right, guys, I'm out of here. Bye. Bye. אני נזכר במשחק הכי חשוב שלנו באולפס אחי נגד האוקס. אני נזכר במשחק הכי חשוב שלנו פה נגד הסייברס. שתי עולמות שונים. על הזה אסור לעשות ככה ואסור ככה כי חופה אני סטייל. שתחוב את הסטייל הזה לתחת שלו. זוכר אחרי תת זון, אתה יודע לשמוח, למה חופה אני סטייל. ושקורי קופץ מעל... יותר מתאים לבאדי הזה. טוב, בואו נדבר עכשיו טוב. דוגרי, שנה הבאסים. לא ניצחתי כל... פדש, בטרופס לא ניצחתי שום משחק, אבל נהנתי מזה. לא, אבל מי בא בספרדים? זה היה עוד זה עושה בו. מי זה צ'יץ? מה זיו אמר לך? שאתה פוגע בו, אתה פוגע בו. די, לא נעים, אין. צריך לי באליפים, בין מה שאתה. לא הגיע למשחק הכי חשוב שלנו בעצם. מי זה? תמיד
חווה, איזה רמה, אחי. מה זה הביטה הזאת? מה את משננו? זה לא פלד, זה סקרין. פיין סקרין. אה? כן הוציא את המילה שלו מסקרין. אבל הסקרין שתעלם את המסך של המחשב. פולבק החמוד המבוגר. אתה יודע מזה, צבר. כל שנה שעברה הוא רוצה לרוץ. מצולם, מצולם, חבר'ה.